שבוע טוב, אחיי ואחיותיי, אזרחי ישראל. הבוקר יצאנו, ישראל וארצות הברית, למבצע משולב להסרת האיום הקיומי על ישראל מצד משטר האייתולות באיראן. אני אמרתי לכם הבוקר, המבצע הגורלי הזה יימשך ככל הדרוש, ודרוש גם אורך רוח. אני מודה לידידי הנשיא דונלד טראמפ על מנהיגותו ההיסטורית. הוא מנהיג שעומד במילתו. שוחחתי איתו שוב הבוקר, ואני מברך על שיתוף הפעולה ההדוק בינינו. שיתוף פעולה שהביא את הברית בין ישראל לארצות הברית לשיא של כל הזמנים. ברית לשלום וברית במלחמה. והמלחמה הזאת תוביל לשלום, שלום אמיתי. במשך 47 שנים קורא משטר האייתולות מוות לישראל, מוות לאמריקה. הוא הקיז את דמנו, הוא רצח אמריקנים רבים, והוא טבח בעמו שלו. היום כבר כולם מבינים, אסור שמשטר טרור רצחני זה יתחמש בנשק גרעני, שיאפשר לו לאיים על קיומנו, ויאפשר לו לאיים על שלום האנושות כולה. אנחנו יצאנו לקרב כדי לשנות מצב זה מן היסוד, לשים קץ לאיום. ביום השני של מלחמת התקומה, הבטחתי לכם, אנחנו נשנה את פני המזרח התיכון. עשינו זאת בעם כלבי, ואנחנו עושים זאת עכשיו ביתר שאת, במבצע שאגת הארי. הבוקר, במתקפת פתע עוצמתית, השמדנו בלב טהרן את המתחם של הרודן חמינאי. במשך 3.5 עשורים, רודן אכזר זה שלח טרור לרחבי העולם, אמלל את עמו, ושקד כל הזמן, בלי הרף, על התוכנית להשמדת ישראל. התוכנית הזאת איננה, ורבים הסימנים שגם הרודן הזה איננו. הבוקר סיכלנו בכירים במשטר האייתולות, מפקדים במשמרות המהפכה, בכירים בתוכנית הגרעין, ואנחנו נמשיך. בימים הקרובים נכה באלפי מטרות של משטר הטרור. אנחנו ניצור את התנאים לעם האיראני האמיץ, לשחרר את עצמו מכבלי הרודנות. ולכן אני שוב פונה עליכם, אזרחי איראן. אל תחמיצו את ההזדמנות. זו הזדמנות של פעם בדור. אל תשבו בחיבוק ידיים, כי בקרוב יגיע הרגע שלכם, הרגע שבו תידרשו לצאת לרחובות בהמוניכם, לצאת לרחובות כדי להשלים את המלאכה, להפיל את משטר הזוועות שממרר לכם את החיים. הסבל וההקרבה שלכם לא יהיו לשווא. העזרה שהחלתם לה, העזרה הזאת הגיעה. Help has arrived. ועכשיו הגיעה העת שתתאחדו יחד למשימה היסטורית. אזרחי איראן, הפרסים, הכורדים, האזרים, האחווזים והבלוצ'ים. זה הזמן שלכם לאחד כוחות, להפיל את המשטר, להבטיח את עתידכם. אזרחי ישראל היקרים, לאורך כל מלחמת התקומה, שאבתי כוח רב מהעמידה האיתנה שלכם. לא נפלתם למלכודות הדכדוך והייאוש. להפך, זקפתם קומה. נתתם גיבוי ללוחמינו הגיבורים. נתתם גיבוי לממשלה, ונתתם גיבוי לי, כדי להוביל את המאבק על קיומנו. כך בדיוק נוהג עם חפץ חיים, עם של אריות. גם בימים הקרובים נידרש יחד לאותה עמידה איתנה, לאותה משמעת ברזל בשמירה על הוראות פיקוד העורף. אזרחי ישראל היקרים, יש סמליות רבה בכך שהיום הוא י"א באדר. בתאריך זה, לפני 106 שנים, נפל גיבור האומה יוסף טרומפלדור בקרב תל חי. מורשתו, גבורתו, מפעמות בנו. באנדרטה לזכרו, בפסגת אצבע הגליל, בה נפל עם 7 חבריו, הוקם פסל הארי השואג. פעמים רבות במהלך חיי ביקרתי שם. כשהסתכלתי על הפסל, כך תמיד ראיתי אתכם, כך תמיד ראיתי אותנו, את עם ישראל. בעזרת השם, שאגת הארי של חיילינו, של טייסינו, של אזרחינו, נשמעת עכשיו בעולם כולו. והיום, יותר מתמיד,
העולם כולו יודע, עם ישראל חי.